אספר לכם על דיאטה קטוגנית ומה כולל תפריט של דיאטה קטוגנית. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. אז מהי דיאטת קטו? דיאטה קטוגנית היא למעשה תוכנית אכילה שכוללת תזונה שעתירה בשומן, כ-70-80% בקירוב מסך צריכת הקלוריות, שמגיעות כמובן משומנים, ו10-20% מחלבונים, ו5-10% מפחמימות. הקלוריות בתזונה קטוגנית שמגיעות מצריכת חלבון הינה צריכה מתונה בלבד, למעשה כ-1 גרם לכל קילו משקל גוף. כלומר, שהאדם ששוקל כ-75 קילוגרם יצטרך כ-75 גרם חלבון ביום. כלומר, 75 גרם חלבון כפול 4 שווה ל-300 קלוריות שמקורן בחלבונים. ולגבי צריכת הפחמימות הכוללת, כל גוף מגיב שונה. יש לומר שכדי לשמור על קטוזיס, רוב האנשים שומרים על קטוזיס בטווח של 20-50 גרם פחמימות נטו ליום, כלומר שסך כל הפחמימות מינוס הסיבים התזונתיים שווה לפחמימות נטו שניתן לאכול ביום. כלומר 80-200 קלוריות שמקורם בפחמימות. דבר חשוב לזכור שקל מאוד לצאת מתהליך הקטוזיס. כלומר שעל ידי אכילה של משהו קטן כמו פרי או פחמימה מסוימת או סוכר מסוים, הגוף עשוי לצאת מהמצב הנ"ל, מהמצב המטאבולי הנ"ל, ולהפסיק את ייצור גופי הקטו ולחזור לשריפת אנרגיה ממקור של פחמימות ולא לאנרגיה משומן. אז מה כולל תפריט יומי של דיאטה קטוגנית? דיאטה קטוגנית היא דיאטה דלה מאוד בפחמימות ועשירה מאוד בשומנים וצריכת חלבונים מתונה. ובמילים אחרות, דיאטה קטוגנית היא רחוקה מהגישות הפופולריות של דיאטות אופייניות שהן דלות בשומן או דלות בפחמימות באופן יחסי. ותפריט לדוגמה של דיאטת קטו, למשל בארוחת בוקר, ניתן לאכול ביצים מקושקשות בחמאה עם סלט חסה ואבוקדו, או לארוחת הצהריים ניתן לאכול סלט טרד עם דג סלמון שהוא דג שמן בגריל וגם מכיל חומצות שומן חיוניות, ובארוחת ערב ניתן לאכול צלעות כבש עם כרובית וסלט, כרובית ככה מעודה בשמן וסלט. או דוגמה אחרת לארוחת הבוקר היא גבינה וחביתה וסלט ירקות. לארוחת צהריים, סלט טונה, המכיל ביצים, טונה בשמן זית, עם סלט ירוק, ולארוחת הערב יוגורט יווני, כמובן רצוי שיהיה מלא, שיהיה עשיר בשומן, שיכיל את השומן ולא דל בשומן, וסלט ירוק עם אגוזים או עוף צלוי עם אספרגוס ופטריות מוקפצות לדוגמה. ולצמחוניים אפשר טופו עם כרובית, ברוקולי ופלפלים בתוספת רוטב חמת בוטנים למשל. קטוזיס תזונתי יכול להיווצר גם אם אתם אוכלים דיאטה דלת קלוריות. בדרך כלל דיאטה שמורכבת מ-600-800 קלוריות ליום הן נעשות רק בפיקוח רפואי, אך הן גם יכולות ליצור תהליך של קטוזיס. גם שמן MCT, Medium Chain Triglyceride או טריגליצרידים בינוניות שרשרת, שהוא למעשה שומן רווי, עשוי לעלות ולעזור לנו לעלות ולקדם את רמות הקטונים בדם בצורה מהירה יותר. בכל אופן אני מציע להימנע משמן זה בקרב אנשים עם נטייה למחלות לב וכלי דם או כבד שומני. וכמה שאלות נפוצות בקרב אנשים שמצויים בדיאטה קטוגנית, למשל, הרבה שואלים, איזה פרי מותר לי לאכול בדיאטה קטוגנית? אז בדיאטה קטוגנית בדרך כלל לא כדאי לאכול פירות באופן כללי, אך כמו שאני תמיד אומר למטופלים שלי, הפירות הם הממתקים של הטבע, וישנם סוגים מסוימים של פירות שהם בסדר איכשהו בדיאטה קטוגנית, כאשר כמובן הם נאכלים במתינות. אז פירות שניתן לאכול כוללים לרוב אבוקדו שהוא פרי, לא ירק, פטל שחור ובכלל פטל, ולימונים. הרעיון כאן הוא לאכול כמות נמוכה של פחמימות נטו. כלומר שצריכת סך כל הפחמימות לרבות האלכוהול והסוכר והפחמימות המורכבות יהיו ברמה נמוכה ואידיאלית. מה אני יכול לאכול לארוחת בוקר בדיאטת קטו? אז ניתן לאכול ביצים בכל צורה שהיא, מקשות, מביצים מטוגנות, או למעשה פודינג של זרעי צ'יה, שצ'יה הם מאוד שומניים, כרובית מוקפצת ועוד. ומה ניתן לשתות בדיאטת קטו? אז אני אתחיל ממה אסור. אסורים הם מיצי פירות ורוב השייקים שמכילים יותר מדי פחמימות. אז מה לשתות אתם שואלים? מים רגילים, קפה ותה, כמובן ללא סוכר. כמו גם יש לציין שלדיאטה קטוגנית ישנם יתרונות פוטנציאליים של תזונה בכלל קטוגנית, ומחקרים תומכים בכך שדיאטה קטוגנית ב3 סיבות. טיפול באפילפסיה במקרה שדיאטה קטוגנית קלאסית
זה הכוונה, לסייע בעיצוב והורדת רמות הסוכר בדם, כלומר בסוכרת טייפ 2 בעיקר גם טייפ 1 לעתים, ולסייע בירידה במשקל. אז כמה מילים על דיאטה קטוגנית וסוכרת. אז מבחינה תיאורטית הגיוני שתזונה קטוגנית יכולה להועיל לאנשים עם סוכרת, בעיקר עם סוכרת טייפ 2, אבל גם בסוכרת טייפ 1, וזאת מכיוון שתזונה מתונה בצריכת הפחמימות שלה לא דורשת אינסולין רב כדי להכניס אותו לתאים, כדי לייצר אנרגיה, היות וכאן אנחנו מסתמכים על אנרגיה של קטונים, על יצירת גופי קטו. וצריכה נמוכה של פחמימות יש פוטנציאל להגביר גם את הרגישות לאינסולין אצל סוכרתיים טייפ 2. אך יחד עם זאת יש לציין שלא לכולם הדבר מתאים, ויש להתייחס לכל מטופל, לכל עניין לגופו, אם מתאים או לא, פיזי, מנטלי, וכמובן תזונה זה לא רק עניין פיזי, זה גם עניין מנטלי. דיאטה קטוגנית עשויה לגרום להפחתת רמות ההמוגלובין המסוחרר, ההמוגלובין A1C, שהוא מדד לרמות הסוכר הממוצעות באדם במשך 3 החודשים או חודשיים-3 האחרונים. למרות היתרונות הפוטנציאליים של ויסות רמות הסוכר בדם, יש לומר שלחולי סוכרת מסוג 2 יש סיכון מוגבר לפתח מחלות לב וכלי דם, לכן קיים חשש ספציפי באכילת יתר של שומן רווי, כמו זו שמציעה דיאטה קטוגנית. היות ושומן רווי עשוי להעלות את רמות הכולסטרול ואת רמות ה-low density lipoprotein בדם, את ה-LDL, את הכולסטרול, את הנשא הלא טוב, ולקח להגביר את הסיכוי למחלות לב וכלי דם. דיאטת הקטו עשויה גם לשפר את הקוגניציה לטווח קצר וגם לטווח ארוך בקרב אנשים שסובלים ממחלת אלצהיימר וחווים פגיעה קוגניטיבית קלה. אך כמובן שישנו הצורך במחקרים נוספים כדי לאשש את הממצאים האלו, כי כאן הם נוסעו על אנשים עם דמנציה ובמצבים במחקרים קטנים כמובן. כמו גם, כפי שציינתי, דיאטה קטוגנית עשויה לסייע לירידה במשקל. אז דיאטות קטוגניות יגרמו לירידה במשקל כבר במהלך הימים הראשונים, ירידה מהירה במשקל. היות ודיאטה קטוגנית למעשה דלה בפחמימות, והגוף ייאלץ להשתמש במאגרי הגליקוגן שמצויים בכבד ובשרירים בעיקר, שזה צורת האחסון של מאגרי האנרגיה בגוף, וכך הוא יאבד יותר נוזלים. כלומר, אנחנו נרגיש גם כן השתנה מרובה במהלך היום, לפחות בימים הראשונים. וכשמאגרי הגליקוגן מדולדלים, נפחית במשקל המים, היות וכל גרם גליקוגן סופח אליו 2.7 גרם מים. התהליך הזה של עיבוד המים הוא רק בהתחלה מתרחש. יש לציין שדיאטה קטוגנית יכולה להיות יעילה לירידה במשקל גם לאורך זמן, היות והצריכת שומן מרובה גורמת לדיכוי תחושת הרעב. אכילת שומן גורם לנו, כשאנחנו אוכלים, האוכל מתרכז בהתחלה בקיבה, וכתוצאה מאכילת שומן יש הורמון שמופרש שנקרא CCK, קולסיסטוקינין, שהוא הורמון שגורם לשהייה מוגברת לזמן רב יותר של המזון בקיבה, וכך תחושת הרעב נדחקת הצידה. החיסרון העיקרי של דיאטה קטוגנית לירידה במשקל הוא שקשה לשמור עליו לאורך זמן. בהשוואה לדיאטות מסורתיות רגילות אחרות, יש הרבה תחליפים, כמו דיאטות עשירות ופחמימות, אז יש הרבה תחליפים והרבה אלטרנטיבות והרבה משחק. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם.